יום שלישי, ג' באייר, תשפ"ג, ערב יום הזיכרון לחללי הקוממיות ולחללי צבא הגנה לישראל ולחללי פעולות האיבה בכל מערכות ישראל. עם ישראל מתייחד עם זכר יקיריו שחייהם נגדעו על הגנת המולדת. אם יישמע הצפירה, הקהל מתבקש לעמוד. לשבת. להדלקת המשואות לזכרם של אברהם בוסקילה ויוסף חזן, אני מתכבדת להזמין את נציגי המשפחות. משפחות יקרות, יום הזיכרון לחללי צה"ל ולחללי פעולות האיבה מאחד אותנו כמדי שנה בכאב צורם ובלב מלא צער, בזוכרנו את בנינו ובנותינו היקרים שנפלו חללים ואינם עוד איתנו. במרוצת השנים מאז הקמתה של מדינת ישראל, מדינת ישראל שקלה את מיטב בניה ובנותיה, צעירים וצעירות, חיילים וחיילות שנלחמו ללא לאות, למען עצמאותה של מדינת ישראל ולמען שלום וביטחון לתושביה. אתן, משפחות יקרות, כואבות ודואבות את אובדנכם, הכואב וקשה מנשוא. הזמן אינו מקהה את תחושת החוסר הנורא, והשנים, רבות ככל שתהיינה, אינן מקלות על האובדן. אנו שותפים לכאבכן ויודעים שכל תמיכה והאהבה אשר נעניק לא ימלאו את החלל העמוק שהותיר האובדן בלבכם, בביתכם ובחייכם. עם ישראל כולו מרכין ראש לזכר חללי צה"ל, ואנו מאמצים אתכם, משפחות יקרות, אל ליבנו. קריאת היזכור מפי איתי אביטן. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, ואנשי קהילות המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר, אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל מי שנרצחו בארץ ומחוץ לה בידי מרצחים מארגוני טרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל, עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור ודור. קריאת אל מלא רחמים מפי יוסף חי חזן. אל מלא רחמים שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים טהורים וגיבורים כזוהר הרקיע מזהירים,
לנשמות חיילי צבא הגנה לישראל ולוחמי המחתרות שנפלו במלחמות ישראל וכל הלוחמים במערכות העם שחרפו נפשם למות על קדושת השם ובעזרת אלוהי מערכות ישראל הביאו לתקומת האומה והמדינה ולגהולת הארץ ועיר האלוהים וכל אלה שנרצחו בארץ ומחוץ לה בידי המרצחים ארגוני הטרור לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים ויצרור בצרור החיים את נשמתם אדוני הוא נחלתם בגן עדן תהיה מנוחתם וינוחו בשלום על משכבם ויעמדו לגורלם לקץ הימין ונאמר אמן. כידוע במרוצת השנים מושב שדה דוד שקל שני חללים במלחמות ישראל, יוסף חזן שנעדר במלחמת יום הכיפורים ואברהם בוסקילה שנפל במילוי תפקידו. אני מתכבדת להזמין את הקריינים ונציגי המשפחות להקראת קורות חיים ודבר המשפחות. יוסף חזן. יוסף בן ימימה ויצחק נולד בשנת 1936 בתרמצ'אט, כפר קטן במרוקו. הוא החל את לימודיו בתלמוד תורה ורבו העיד עליו כי היה תלמיד שקדן ועשה חיל בלימודיו. מדי יום ביומו, לאחר שובו מן הלימודים, יצא לשדה לסייע לאביו בעבודת האדמה. ליוסף, שכונה סיסי, בפני משפחתו מיועדיו, היו ארבעה אחים ושש אחיות, והוא כך בכור ראה חובו לעצמו לשאת כפי יכולתו בעול פרנסת המשפחה, ועשה זאת ברצון ובאהבה. עד שנתו ה-15 עוד למד, ואחר כך הקדיש את כל זמנו לעבודה. תחילה עבד בשדה, אך כאשר פתח אביו חנות מקולת, ניהל יוסף את כל המקח והממכר עם הסוחרים. כשהיה בן 17, נתגלתה לו אפשרות לעלות לארץ ישראל, והוא לא יכול היה לעמוד בפני פיתוי זה. הוא עזב את בית אבא, עבר לעיר הגדולה קזבלנקה, ובחלוף זמן לא רב, מצא את הדרך להצטרף לעליית הנוער ולעלות ארצה. לאחר שהגיע ארצה, נשלח לקיבוץ רוחמה בדרום הארץ, שם התחנך ולמד עד שהגיע מועד גיוסו לצה"ל. יוסף גויס לצה"ל בפברואר 1959 והוצב בחיל התותחנים. לאחר הטירונות הוכשר לתפקיד תותחן שדה והשתלם בקורסים לנהגי גוררים ולנהגי תדלוק. לימים הוצב ליחידת נ"מ וסופח סופית לחיל האוויר בשנת 1961. בתום שירות החובה שלו שירת מספר שנים עד לשנת 1966 בצבא הקבע. הוא עלה בסולם הדרגות והגיע לדרגת סמל. בשנת 1964 נשא יוסף לאישה את חברתו חנה, בת למשפחה ממושב שדה דוד, המושב שלנו. לאחר ששוחרר מהשירות הסדיר, עבד והתפרנס בעיקר כנהג מסעית. כל ימיו היה יוסף בעל ואב אוהב ונאמן. במהלך שירותו במילואים, לקח חלק במלחמת ששת הימים. כאשר פרצה מלחמת יום הכיפורים, מיהר להתייצב ביחידתו, עוד בטרם הגיע צו הקריאה בשבילו. בסערת הקרבות במלחמה, העקובה מדם, נעלמו עקבותיו, וגופתו לא נמצאה. ביום ג' במר חשוון, תשל"ד, הוכרז יוסף כנעדר, והוקמה לזכרו מצבה בבית העלמין בהר הרצל. הוא השאיר אחריו אישה וארבעה ילדים. לאחר נופלו הוא עלה לדרגת סמל ראשון. משפחתו תרמה ספר תורה לזכרו. יהי זכרו ברוך. כמדי שנה עם רדת הערב
מתייחדים אנו, משפחת השכול, עם זכר יקירנו. בכאב עצום ובגעגועים שאינם מרפים, חולפות לנגד עיניי תמונותיהם של בני משפחה, חברים ורעים לנשק, אשר שילמו את המחיר היקר מכל. זיכרונות שמלווים אותי כל חיי, ועימם תחושת מועקה אינסופית. שאלות מייסרות של מה היה אילו, ואיפה אתה היום? בשעת לילה מאוחרת, כשאני שוכבת לישון, אני פוגשת אותך, אבא, לכמה דקות, בדרך כלל במסדרון. ניגשת אליך בזהירות כדי לא להכאיב, נוגעת בדמותך, מחבקת אותך, ופורטת לפרוטות את חסרונך. כן, זו אני אותה ילדה שאיבדה את היקר לה מכל. אבא שלי, האלוף שלי, יצא למלחמה. מלחמת יום הכיפורים, אוקטובר 73, וממנה לא שב. ואני רק בת 6. והשנים חולפות, ונדמה שהזמן מרפא פצעים, אך לא כך. הזמן עוטף את הפצע, והזיכרון רק מתעצם, ואיתו הכאב והגעגוע. בתוך כל אפלת הזיכרון שלי מאבא, מתחלפות להן תמונות. מאותו יום שבאו להודיע על היעלמותו, בכי, חיילים, קצין העיר, המולה גדולה, ואימא בוכה. הרבה אנשים שאני לא מכירה מסתובבים סביבי, מדים, רעש, צלצול טלפון ועוד אחד. ואני, כן, אותה ילדה בת 6, שלא מבינה, מחפשת אותו ושואלת, איפה אבא? למה הוא לא כאן כדי לעזור לי? למה הוא לא כאן כדי לחבק וללטף אותי? ושוב, למה? ועוד למה? ולמה אמא בוכה? ואני עצובה והשמיים שחורים. ואני אותה ילדה קטנה שמבקשת רק שקט. אך הם לא שומעים. הם לא מביטים. לוחשים קולות רחמים. באים, יושבים ומתחלפים. והיום אני כבר גדולה. ועבר הזמן. כן, חלפו להם 50 שנה. יובל שנים ואני עדיין לא מבינה. ועדיין מחכה לך, אבא. מחכה לכף ידך מלטפת ולחיבוק חזק של אבא. מחכה שתחבק חזק ותאמר לי, ביתי, אני אוהב. אני רוצה שתכיר אותי. רוצה שתהיה לצידי כשקשה וגם כששמח. לעתים כאשר אני מנסה להיזכר באבא, אני עוצמת עיניים חזק כמו שהוא לימד אותי. אני נזכרת בקולו ובצחוקו. רואה אותו יושב שם למעלה ומביט בי, מחייך אליי אל תוך עיניי. כמו אמר לי, ביתי, אני הלכתי ולא אשוב. וכשהחזירו את חפציו של אבא, החזירו מזכרת קטנה. מכתב קטן שכתבתי לאיש רחוק, לאבא שלי. ובו מילים ראשונות של ילדת חיטה א', מילים בודדות. שלום אבא. אברהם בוסקילה, בן יאיש וסעדה, נולד ביום י"ז באייר תשי"ח, 9 למאי 1958,
במושב שדה דוד. סיים את לימודיו בבית הספר היסודי נאורה, המשיך בבית הספר התיכון המקצועי אורט אשקלון, ומשסיים את הכיתה התשיעית יצא לעבוד כדי לעזור לאביו במשק. אבי היה ידוע במושב כבן מסור ונאמן להוריו, המשתדל תמיד לעזור להם ככל יכולתו. טוב לב היה, חביב וחברותי. חברים רבים היו לו, הם אהבו הוא כמו אח, והוא בילה איתם את מרבית זמנו. לעתים היה אוהב להתבודד, לטייל בשדות, להרגיש קרבה לאדמה ולהתפעל מאיפי הנוף בסביבה. אבי הצטיין כספורטאי ושיחק כדורגל במסגרת קבוצת הפועל שדה דוד. בשנת 1975 זכה באליפות הנוער בהרמת משקולות. במסגרת פעילותו בקבוצת הפועל נאורה, אם התקרב מועד גיוסו, היה אבי מאושר מאוד ומלא ציפיות. ההתנדבות הייתה תבועה באופיו והוא רצה מאוד לתרום ככל יכולתו ביחידה קרבית. אבי גויס לצהל במחצית אפריל 1976 והתנדב לחיל הצנחנים. במהלך הטירונות השלים אימון של רובעים ולאחר מכן עבר קורס צניחה. מפקדם היו מרוצים מאוד מהשתלבותו המהירה ביחידה ואבי היה מאושר. כדבריו, על שזכיתי להיות חלק ממשפחת הצנחנים. ביום כ"ג באייר, תשל"ז, 10 למאי 1977, נפל אבי בעת מילוי תפקידו באסון התרסקות המסוק בבקעת הירדן ליד יריחו. הובא למנוחת עולמים בבית העלמין הצבאי שבהר הרצל. השאיר אחריו הורים, אחים ואחיות. יהי זכרו ברוך. טקס הנחת הזרים לזכר הנופלים יוסף חזן ואברהם בוסקילה על ידי נציגי המשפחות. מתכבדת להזמין את רב המושב, כבוד הרב ניסים וזנה, לקריאת קינת דוד ותהילים. הצבי ישראל על במותיך החלל, איך נפלו גיבורים, אל תגידו בגת ואל תבשרו בחוצות אשקלון. פן תשמחנה בנות פלישתים, פן תעלוזנה בנות הערלים. הרי בגלבוע על טל ועל מטר עליכם ושדה תרומות, כי שם נגאל מגן גיבורים. מגן שאול בלי משיח בשמן, מדם חללים, מחלב גיבורים, קשת יונתן לא נסוג אחור, וחרב שאול לא תשוב רקם. שאול ויונתן הנאהבים והנאמים בחייהם ובמותם, לא נפרדו, מן נשרים קלו ומעריות גברו. בנות ישראל אל שאול בחנה, המלבישכם שני עם עדנים, המעלה עדי זהב על לבושכן. איך נפלו גיבורים בתוך המלחמה, יונתן על במותיך חלל. צר לי עליך אחי יונתן, נעמת לי מאוד, נפלאת אהבתך לי מאהבת נשים. איך נפלו גיבורים ויובדו כלי מלחמה. קריאת פרק תהילים, פרק פי גימל. שיר מזמור לאסף, אלוהים אל דומי לך, אל תחרש ואל תשקוט אל, כי הנה אויביך יהמיון ומשנאיך נשאו ראש, על עמך יערימו סוד
והתייעצו על צפוניך. אמרו לכו ונחידה מגוי ולא יזכר שם ישראל עוד, כי נועצו לבי יחדיו, עליך ברית יכרותו. אהולי אדום וישמעאלים, מואב והגרים, גבל ועמון ועמלק, פלשת עם יושבי צור, גם אשור נלווה עמם, היוזרע לבני לוט סלע, עשה להם כמדיין, כסיסרה, חייבין בנחל קישון, נשמדו בעין דואר, דור, היו דומן לאדמה, שיתמו נדיבמו כעורב וכזהב, וכזבח וכצלמונה כל נסיכמו, אשר אמרו נרשה לנו את נאות אלוהים, אלוהי שיתמו כגלגל כקש לפני רוח, כאש תבער יער וכלהבה תלהט הרים, כן תרדפם בסערתך ובסוהתך תבהלם, מלא פניהם קלון ויבקשו שמך אדוני, יבושו ויבהלו עד עד ויחפרו ויובדו, וידעו כי אתה שמך אדוני לבדך עליון על כל הארץ. יתגדל ויתקדש שם רבה, בעלמא דברה חירותיה וימליך מלכותיה ויצמח פורקנה ויקרא משיחיה, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלו וזמן קריב אמרו אמן. יהא שם רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמיה דקודשה בריחו לעילא מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דם איראן בעלמה ואמרו אמן. יהיה שלמה רבה משמע חיים וסבא וישועה ונחמה שזבה ורפואה וגולה וסליחה וכפרה ורבע והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו, יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. תחילה בוכים מפני אברהם חלפי. תחילה בוכים, אחר כך הבכי מתאבן. אחר כך זוכרים דבר אחד ויחיד, את נפילת הבן. אין אומרים דבר או מדברים על גשם או על מה נשמע, ועל משהו עוד ועוד על משהו. ואוזן בין כל לא תשמע, ושותקים. וקמים מן הכיסא ויושמים, וקמים ושוב. ויודעים דבר אחד ויחיד, דו ישוב. שפתאום
לא חוזרים יותר לכאן, אמרו לי שהם רק עברו דירה מעבר לענן, אז בלילות קרים מפנס מתחת לשמחה הם מדברים, והוא מגלה למה היא בשבילה והיא בורחה כשהוא משתיח לה להיות כל עולמו בערב שלפני המלחמה. אצלנו בגדוד יש המון ילדים, את חלקם אני אוהב, את חלקם אני לא אכיר. מסדר הנופלים, מאת חיים חפר. הם באים מן הערים, מן השפלה, מן המדבר הם באים, שמות, פנים, עיניים, ומתייצבים אל המסדר. הם באים בצעד גברי, חזקים ושזופים. הם יוצאים מתוך המטוסים המרוסקים ומן הטנקים השרופים. הם קמים מאחורי הסלעים, מעבר לדיונות ומתוך תעלות הקשר, גיבורים כאריות, עזים כנמרים וקלים כנשר. והם עוברים אחד אחד בין שורות של מלאכים, המאכילים אותם ממתקים ועונדים על צווארם פרחים. ואני מביט בהם והם כולם שמחים. אלה האחים שלי. אלה האחים. הם פוגשים זה את זה, עיניים שחורות וכחולות וחומות, והם מזכירים זה לזה שמות וכלים ומקומות. ומוזגים זה לזה ספלי קפה ותה, ומתפרצים פתאום יחד בקריאות כיפק היי, והם פוגשים בקהל הרב רעים וידידים, והמפקדים תופכים על שכם התוראים, ותוראים לוחצים יד למפקדים, והם פורצים בשירה ומחאים כפיים, ומקשיבים להם בהתפעלות כל יושבי השמיים. והפגישה נמשכת יום ולילה, יום ולילה, כי חבורה שכזאת לא הייתה עוד למעלה. ואז פתאום שומעים הם קולות מוכרים, בוכים, והם מביטים הביתה, אל אבא ואימא, אל הנשים, הילדים והאחים, ופניהם דוממות והם עומדים נבוכים, ואז מישהו מהם לוחש, סליחה, אבל היינו מוכרחים, ניצחנו בקרבות, וכעת אנו נחים, אלה האחים שלי, אלה האחים, וככה הם עומדים והאור על פניהם, ורק אלוהים לבדו עובר ביניהם, וכשדמעות בעיניו הוא מנשק את פצעיהם, והוא אומר בקול רוטט למלאכיו הלבנים, אלה הבנים שלי, אלה הבנים. הדלקת נרות זיכרון על ידי נציגי הנוער של המושב. יום הזיכרון בשבילי הוא יום בו אני מכיר תודה לכל אותם החיילים שנלחמו על הבית שלי והגנו עליי ועל משפחתי. יום הזיכרון בשבילי הוא יום של אחדות לאומית בו כל העם מחבק את משפחות השכול. לזכר חיוך תמים שאל מול המוות גבה, לזכר עיניים רכות שקבעו למראה הזוועה, לזכר תום נעורים, לזכר עוצמה של חיים שנגדעה ללא רחמים. לזכר הגוף החזק שגבורתו הפכה אגדה. לזכר טירון צעיר שנחרד מעוצמת הפלדה, לזכר מי שהיה. שישים שניות, מאת הילד גלעדי, אחות שכולה. בסוף נשארים רק הזיכרונות ותמונות שנצרבו עמוק בתוכך. והדקה שלפני. את זוכרת שרק דקה לפני היית שלמה, כמו שלא היית מעולם, ושמחה? שמחה אמיתית כזאת, שלא יודעת שבר מהו.
וכמו שעון חול, הזמן הולך ואוזל, ועוד מעט הכל ישתנה. וישבר לרסיסים דקים של כאב, חד וקשה, מציף וחונק. ועוד מעט, ממש עוד דקה, הזמן יעצור. ואת לא יודעת, ולא מתארת לעצמך, ולא מוכנה לכלום. וגם כשאת יודעת שאת צריכה לחכות למשהו, בשניות שלפני, את פשוט לא מחכה. כי בשניות שלפני יש המון אור, ואת אפילו לא רואה. ובשניות שלפני יש שלמות כל כך גדולה, ואת לא יודעת שהשלמות הזאת קיימת. ויש חיוך אמיתי, מלא בשיניים צוחקות, ועיניים שאין בהן כאב. וחופש אמיתי של חיים, פשוט חיים. והשניות נספרות בשקט אינסופי, ואת לא שומעת. ועוד 10, 9, 8 שניות, הכל ייעצר. הכל ישתנה. גם את, בעיקר את. ואת זוכרת שראית סרט, את זוכרת ששתית קפה, את זוכרת שבדיוק צחקת עם חברה, ירדת במדרגות, דיברת בטלפון, יצאת מהאוטו, ואת זוכרת את השנייה הנוראה ששברה הכל, ואת השנייה שהכל מסביב קפה, ואת כל הרגעים אחרי, ואת הספירה לאחור. איך לפני שנייה הכל היה טוב, לפני שנייה הכל היה שלם, לפני שנייה צחקת, לפני 10 שניות היית שמחה, לפני דקה היית מאושרת, לפני שעה החיים שלך היו פשוטים ורגילים, לפני יום, לפני שנה, לפני עשור, ואת שבורה, ובעיקר לא זוכרת איזו אישה את היית לפני, כי מה שנשאר בסוף זה רק זיכרונות ותמונות שנצרבות עמוק בתוכך וכאב והדקה שלפני. לאלה שאינם, בני מוזס. לאלה שאינם איתנו כאן היום, לאלה שהלכו מבלי לומר לנו שלום, לאלה שאף פעם לא יהיה להם מקום, לאלה שנתנו תרתי משמע את כל הלב, על אלה שאני ואת וכל אחד חושב, לאלה שכעת אינם חשים עוד בכאב, לאלה שאהבנו, אוהבים ועוד נאהב, לאלה שאינם איתנו כאן עכשיו, לאלה שהשאירו כמה סימנים של כתב, החקוקים על אבן שיש ומוכתמים בדם, לכל אלה ולאלה שאינם. אותיות מופיעות על הקיר, והפחד נעים להקיר, הדמויות אוהבות לשחק, זזות כאן בבית הרבה, ואת, את לא יודעת כמה ממך ניסיתי להסתיר את כל הסיוטים בלילה, צרחות ודם על המדים, את מבינה כבר לא מה אני, מזמן כבר לא אני, תמונות רצות מאות הלילה, דמעות כאב של לוחמים. ערב ראשון שאת שם, שוכב וחושב לא נרדם, שקט לאט מתנגן,
קצת מאות הלילה דמעות כן של לוחמים תפילה מאת שלומית גרוסברג. מה אבקש ממך אלוהים? יש לי הכל, דבר לא חסר לי. רק דבר אחד אבקש, שלא בשבילי בלבד, הוא בשביל הרבה אמהות, ילדים ואבות, ולא רק בארץ הזאת, אלא גם בארצות זרות ואויבות. הייתי רוצה לבקש שלום. כן, שלום, אני רוצה. והן לא תסרב לבקשה, יחידה של ילדה. אתה בארת את ארץ השלום, אשר בה עיר שלום, ובה היה מקדש השלום, ואין עדיין שלום. מה אבקש ממך אלוהים? ויש לי הכל. אבקש רק שלום, רק שלום. לשירת התקווה, הקהל מתבקש לעמוד. תשפ"ג. תודה לכולם.